בליקוטי מוהר"ן, חלק ראשון בתורה ו', רבנו מלמד אותנו יסודות מאוד גדולים בדרכי התשובה. התשובה זה לא דבר פשוט. לחזור בתשובה, ככל שאדם יותר זוכה ללכת בדרך התשובה, אז כל פעם הוא עומד בפני התמודדויות חדשות, ויש סדרי תיקונים חדשים ככל שאדם מתחזק, ואנחנו צריכים שידריכו אותנו בזה. כי בלי הדרכה, בלי הכוונה, אנחנו מאוד יכולים להתבלבל. המציאות הרוחנית מאוד מאוד מבלבלת את האדם. האדם לפעמים נדמה לו שעכשיו הוא בירידה גדולה, ובאמת הוא בכלל לא בירידה, הוא בעלייה. ויכול להיות שאדם נמצא בעלייה גדולה, והוא נמצא בירידה ונדמה לו שהוא בעלייה. צריך לדעת שאנחנו את המציאות הרוחנית לא באמת מבינים. אנחנו לא מבינים באמת את המציאות הרוחנית. זה האדם רואה לעיניים, השם רואה ללבב. ולכן דרך התשובה זה לא הכוונה רק מי שלא היה שומר תורה ומצוות ועכשיו הוא שומר תורה ומצוות. דרך התשובה זה דרך עבודת השם. מה זה דרך התשובה? כל אדם, גם אם הוא נולד הכי חרדי בעולם, אבל הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. יש לו במקום שלו בחינה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. וכל העולם לא נברא אלא שאנחנו נרד להיות רחוקים מהקדוש ברוך הוא, ונחזור, נחפש את כל הדרכים בחזרה לחזור אל הקדוש ברוך הוא. הרי זה היסוד של בריאת העולם. היסוד של בריאת העולם, רבנו אומר את זה במעשה הראשון, מסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך. אז רבנו אומר, והייתה לו למלך, הייתה בת שהייתה חשובה בעיניו, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד, ויום אחד נזרק מפיו הדיבור שהלא טוב ייקח אותך, והלא טוב לקח אותך, היא נעלמה, הבת מלך נעלמה. ובדיבור הזה רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד מאוד עמוק. כל הסיפורי מעשיות זה שורשי הבריאה, כל חוקי הבריאה זה בתוך הסיפורי מעשיות שרבנו סיפר, כי זה הכל סודות בקבלה, סיפורי מעשיות. ושם רבנו אומר, ושם רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד מאוד גדול, שהלא טוב ייקח אותך, את מי הוא לקח הלא טוב? המלך זה הקדוש ברוך הוא, והבת מלך זה השכינה וזה כל נשמות ישראל. ויש גזרה, לפני הקדוש ברוך הוא נגזרה גזרה. מה הגזרה? שהלא טוב ייקח אותך. לכן כל נשמה יהודית שיורדת לעולם, היא יורדת לתוך לא טוב. בהכרח היא חייבת לעבור, כל אדם יש לו תיקון ותפקיד מיוחד, לעבור דרך הלא טוב. זה לא מצד שאנחנו בוחרים, אנחנו לא בוחרים להיות בלא טוב. יהודי לא בוחר להיות בלא טוב. יהודי זה בן מלך. בן מלך בוחר להיות בארמון המלך, זה המקום האמיתי שלו. אבל נגזרה גזרה, נזרקה מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. ולכן עובר על כל אדם, הנשמה באה לעולם, היא באה לגוף, ובגוף יש נפש בהמית, ורבנו אומר בתורה למדבר, שאין אדם בעולם שלא נצרף בתאווה הידועה, התאוות ניאוף, כל אחד לפי בחינתו צריך לעבור במקומות האלה. העבודה שלנו זה נקרא תשובה, לחזור בתשובה. מה זה תשובה? להשיב את ההי האחרונה של שם הוויה, להחזיר אותה למקום. ההי האחרונה של שם הוויה, שזה תשוב ההי, זה אנחנו בעצמנו. אז זה השורש של נשמות ישראל, זה ההי האחרונה של שם הוויה. כשאנחנו חוזרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו חוזרים להתקרב לקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו בעצם מתקנים את כל העולם. כל תיקון העולם זה שכל יהודי יזכה לחזור למקום שלו, למקום האמיתי שלו. מה המקום האמיתי שלנו? המקום האמיתי של נשמות ישראל זה בכיסא הכבוד. זה נקרא להיות בהיכל המלך. היכל המלך זה לא מקום גשמי. היכל המלך זה מקום רוחני. המקום רוחני, וברגע שאנחנו זוכים לתקן ולחזור בתשובה, וזה אנחנו בעצם מקיימים את השליחות, את התפקיד ואת התיקון שלנו בעולם. לכן התורה הזאת, תורה ו', שרבנו מלמד אותנו יסודות של תשובה, זה יסודות עמוקים ומאוד מאוד עמוקים בעבודת השם. איך להתקרב לקדוש ברוך הוא בצורה נכונה, בדרך נכונה. כי העולם הזה הוא מאוד מאוד מבלבל. האדם מאוד, זה מאוד מבלבל. אפילו צדיקים גדולים יכולים להתבלבל בעולם הזה. וכבר היה בהיסטוריה של עם ישראל, היו מקרים שצדיקים גדולים התבלבלו. מדוע?
מדוע צדיקים גדולים גם יכולים להתבלבל? וכיוון שהיצר הרע זה לא, היצר הרע זה לא רק איזה תאוות, מידות רעות. יש יצר רע שמבלבל את האדם במחשבות, בסיפורי מעשיות, במעשה מחיגר. אז רבנו מספר שהיה הדבר שנקרא המדברי. המדברי, מה זה המדברי שרבנו מספר שמה? המדברים זה בתוכנו, אנחנו שומעים קולות, זה מחשבות בתוכנו, שרבנו אומר, והחיגר כבר שהיה במדרגה שהוא היה צדיק, בשעה שהחיגר כבר היה במדרגה שהוא כבר היה צדיק, היה נקרא כבר צדיק, אז הוא היה כבר, הוא עדיין התבלבל במדברים, הוא אמר שמה, שהיה לו עצה לעשות איזושהי פעולה מסוימת, והיה לו ספק, האם זה בא בכלל מצד הקדושה, או בא מצד הצד השני. ורבנו אומר, ובסופו של דבר התברר לו שבאמת זה לא בא מצד הקדושה, אז הוא קורא לזה המדברים. המדברים זה מחשבות שעוברים בתוכנו ומבלבלות אותנו. לכן כל עוד האדם בעולם הזה, האדם לעולם בסכנה. העולם הזה זה מציאות של סכנה. ידוע בשם הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אמר, שיש אדם ששומע תורה לא מפי מלאך, לא מפי שרף, אלא מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. ובכל רגע ורגע, האדם הזה חושש שברגע אחד הוא יפול לשאול תחתיות. על מי אמר את זה הבעל שם טוב? על עצמו. הבעל שם טוב אמר את זה על עצמו. מדוע? כי בעולם הזה אפשר לטעות. אפשר מאוד מאוד לטעות, ובוודאי ובוודאי בדור שלנו. בדור שלנו זה אין סוף בלבולים. זה אנחנו רואים כמה ספקות וכמה, איך, מה באמת צריך לעשות. לכן, מה העצה הראשונה? העצה הראשונה לעשות, אם המציאות היא כל כך יכולה לטעות אותנו, ואנחנו יודעים מה אנחנו יכולים להבין בדברים רוחניים, אנחנו בקושי ברוך השם שהיום בדור שלנו, מי שמניח תפילין בבוקר צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זה לא פשוט היום להניח תפילין בבוקר. כל שכן אם היצר רע חס ושלום יחליט לטעות אותנו, איך אנחנו נברר אותו בכלל? איך נדע בכלל אם זה בא מצד האמת, מצד השקר וכן הלאה? לכן זה רבי נתן מאוד מאוד חוזר על הנקודה הזאת בספר עלים לתרופה, שזה הכל מכתבים של הדרכה וחיזוק בעיקר לבן. אז רבי נתן אומר, והיסוד של כל היסודות זה שאנחנו צריכים לדעת להתקשר עם הצדיק. מה זה ההתקשרות עם הצדיק? יש כמה הבנות, כמה נקודות, כולם אמיתיות במושג של התקשרות לצדיק. אבל דבר ראשון בהתקשרות עם הצדיק זה קודם כל שיהיה לנו מדריך, שיהיה לנו מכוון, שהוא יוכל להגיד לנו איך להתנהג, איך להתמודד בצורה נכונה עם הדברים. כי אם לא יהיה לנו מכוון ומדריך, ואורך אומר חפיר אבון, אנחנו יכולים להגיע. הגמרא מספרת על אחד מגדולי ישראל, אמור להיות אחד מגדולי ישראל בכל הדורות, ירובעם בן נבט. הגמרא מונה את המעלות של ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, כתוב בגמרא בסנהדרין, דומים עליו כל חכמי ישראל כסבי השדה. ובהמשך אומרת הגמרא, ויש אומרים שירובעם בן נבט חידש חידושי תורה לא שמעתן אוזן מעולם. כאלה חידושי תורה היה לירובעם בן נבט, מבריאת העולם לא שמעו כאלה חידושי תורה. מסביר רבנו הארי הקדוש, מאיפה הוא חידש כאלה חידושים? אומר, ירובעם בן נבט היה משבט אפרים, היה לו תיקון, היה לו תפקיד גדול מאוד בעולם, מה הוא היה צריך להיות? אומר רבנו הארי הקדוש, ירובעם בן נבט היה צריך להיות משיח בן יוסף. הוא התחיל לקבל את נשמת משיח בן יוסף. ומוסיף על זה רבי צדוק הכהן מלובלין בספר פרי צדיק, ואומר שירובעם בן נבט היה מתוקן בברית לגמרי, לא היה לו תאוות של התאוות של העולם הזה. יותר מזה, החכם הכי גדול בישראל, נשמת משיח בן יוסף, מתוקן בברית. יותר מזה כבר, מה יכול להיות מעלות יותר גדולות מזה? אחיה השילוני מינה אותו בדבר השם, אחיה השילוני. אז היה הנביא, הוא ושמואל הנביא היו שתי הנביאים הכי גדולים אחרי משה רבנו, אחיה השילוני ושמואל הנביא. אז אחיה השילוני בא ומינה אותו להיות מלך על 10 שבטים. כל המעלות האלה, וירובעם בן נבט עשה קלקול כזה קלקול גדול הוא עשה, ירובעם בן נבט, שהזוהר הקדוש אומר שבחטא העגל במדבר ירדה תומה מאוד גדולה לעולם, אבל אומר הזוהר הקדוש, אבל היא לא נכנסה לארץ ישראל. כשירובעם בן נבט עשה את שני העגלים לעבודה זרה בבית אל ובדן, נכנסה תומת חטא העגל לארץ ישראל. עד כדי כך. אז איך זה יכול להיות שכזה אדם גדול, איך אדם כזה גדול נפל בכזה דבר לעשות כאלה דברים?
זה צריך ללמוד, זה צריך ללמוד באמת איך הוא טעה, איך הוא הגיע לטעות הזאת. אבל מה אנחנו רואים מפה? אנחנו רואים מפה עד כמה גדולה הסכנה. גם הגדולה הסכנה. גם קצת דיברנו לפני שבועיים בעניין של קורח. הזוהר הקדוש בפרשת הזריע אומר, אין לך גדול בכל שבט הלווים כקורח. קורח היה אחד מגדולי ישראל באותו הדור. גדולי ישראל האמיתיים, בפנימיות הדבר. אומר הזוהר הקדוש, שאהרון היה שורש כל מידת החסד, וקורח היה שורש כל מידת הגבורה. ואם אהרון וקורח ביחד מתבטלים למשה רבנו, משה זה הדעת, ואהרון זה החסדים, וקורח זה הגבורות, ביחד היו מביאים את הגאולה. בספר היכל הברכה כתוב שמשה עם קורח ואהרון היו יכולים להביא את הגאולה לעולם. וקורח הולך וחולק על כאלה דברים, שצריך גם להבין את המחלוקת שלו. מה אנחנו לומדים מכל זה? עד כמה האפשרות של האדם בעולם הזה לטעות היא כל כך גדולה. לכן, למעשה, הדרך שלנו, בפרט בדור שלנו, בפרט שברוך השם שאדם זוכה לדעת מעניין הצדיק האמת, אז ברגע שאנחנו זוכים לדעת, אנחנו לא יודעים, אנחנו באמת לא יודעים, אני לא יודע איך להתנהג. בניסיון הכי קטן, לי אין את הבעיות של ירובעם בן נבט. אין לנו את הבעיות של הספקות שהיו לקורח ולירובעם בן נבט. אנחנו לא יודעים איך להתנהג בבית. עם האישה שלנו אנחנו לא יודעים להתנהג. כל יום ויום פשוט באים אליי בעיות של שלום בית. אז לא נעים לי להגיד להם שהם צריכים לחפש יועץ אחר. כי מה שהם באים ואומרים לי, אנחנו לא יודעים מה לעשות, לא נעים לי להגיד להם, אני סתם ביישן. גם אני לא יודע מה לעשות. יש לי את אותם בעיות כמו שלהם יש. זה לא בעיות אחרות. גם אני מקפיד כמוהם, גם אני נכשל כמוהם. אנחנו באותה סירה. פעם שמעתי איזה חיזוק, לפני כמה שנים שמעתי מהרב אירלן שליטה שאמר שחסיד ברסלב לא צריך להתגאות על זה שהוא התקרב לרבנו. למה? כלומר שהגיעו לחדר מיון הרבה הרבה מקרים, בבת אחת. מי שפעם היה בחדר מיון בתל השומר, הוא רואה, בבת אחת מגיעים לפעמים 20-30 מקרים. עכשיו, מה יעשו הרופאים? מה הם יכולים לעשות? יש שם צוות מוגבל, היום זה אין להם אמצעים. יש שם 3 רופאים. אז מה הם עושים? מתחילים לטפל במקרים הקשים. ככה, מהקשים הולכים אל הקלים. כלומר, מי שהתקרב לרבנו בשנים האחרונות, אין לו בא להתגאות, הוא המקרה הקשה. לכן רבנו יכניס אותו ראשון לתוך הטיפול. אז האדם לא צריך להתגאות. אבל עכשיו, ברוך השם, אדם זוכה ללמוד ליקוטי מוהר"ן, להתקרב. כבר 10 שנים הוא נוסע לרבנו. עכשיו יש מתקרבים חדשים. אז אתה עד רבה, תקרב אותם. אבל מה, תזכור, באיזה בחינה אתה מקרב אותם? אתה לא מקרב אותם בבחינת הרב הצדיק הגדול והקדוש, האדמו"ר האלוקי. אתה מקרב אותם, ככה אמר לי פעם הרב ברלן. אתם יודעים, יש פה מחלקה. יש פה מחלקה בבית חולים. עכשיו יש חולים ותיקים, יש פה חולים שהרבה זמן במחלקה. ויש חולים חדשים. החולה החדש לא מכיר את סדרי המחלקה, הוא לא יודע מתי נותנים אוכל, מתי באים לביקורת, הרופאים, ומה בדיוק מתנהל פה. החולים הוותיקים מסבירים לחולים החדשים. זה מי שקרוב לרבנו אומר, אני החולה הוותיק, אז אני מסביר לחולים החדשים רק את סדרי המחלקה. אז רבנו מלמד אותנו, פה רבנו מלמד אותנו את דרכי התשובה. ולכן אומר רבי נתן, שבאמת היסוד של הבירור ושל התיקון שלנו זה קודם כל לדעת שאנחנו צריכים יד עוזרת, יד תומכת, יד מכוונת, שיבוא צדיק ויסביר לנו מה לעשות ואיך להתנהג בכל מיני מצבים שאנחנו מתמודדים איתם. וזה היסוד של שיחות חברים. מה זה שיחות חברים? זה לברר ביחד את המציאות שבה אנחנו נמצאים, את ההתמודדויות שאנחנו מתמודדים ביום יום, אם זה פרנסה, אם זה שלום בית, אם זה חינוך ילדים, אם זה עם עצמנו. הרבה פעמים אדם כבר לא מסתדר עם עצמו, רוצה לעשות איזה פירוד מעצמו, לפחות מחלקים שיש בתוכו, כל מיני ניסיונות וקשיים שאנחנו עוברים. השיחות חברים בדרך של רבנו, בדעת של רבנו, זה לעזור לנו, לתת לנו משקפיים נכונות איך עוברים בשלום את כל המהלך הזה, את כל הניסיונות שעוברים עלינו. ואחת התורות היסודיות בליקוטי מוהר"ן שרבנו מסביר לנו את זה, זה תורה ו' בחלק ראשון, כי זה נקרא התורה של התשובה. רבנו בונה פה מהלך שלב אחרי שלב, איך בעצם אנחנו צריכים להתנהג בכל הדרכים שבהם אנחנו עוברים. ודבר ראשון שרבנו אומר,
האדם צריך לזכור, האדם צריך, התכלית שלנו פה בעולם הזה, אני קצת משנה מדברי רבנו כדי להמשיך הלאה, רבנו אומר שאדם צריך בעולם הזה לזכות לכבוד אלוקים. ומה זה כבוד אלוקים? כבוד אלוקים, יש לשון מאוד מיוחדת בספר, בספר שנקרא ספר הדעה, של הלשל שבו והחלמה. היה הסבא של הרב אלישיב, כידוע, לפני כ-150 שנה, הוא היה גדול המקובלים האשכנזים בדור שלו. והוא כותב הלשם, הלשם כותב בספר הדעה, הוא אומר, וזה התכלית והכיסופים והגעגועים של כל נשמות ישראל, לזכות להגיע למדרגת הדבקות והקשר הישיר עם הקדוש ברוך הוא. באמת, אנחנו לא, בפנימיות, והיא נקודת האמת, אנחנו לא רוצים שום דבר אחר, יהודי לא רוצה שום דבר אחר. יהודי רוצה דבר אחד, שכל המסכים, כל הבעיות, כל ההסתדרויות, ההתקלויות שיש לנו בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להפוך את העקוב למישור, אנחנו רוצים ליישר את ההידורים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי הנשמה של האדם היהודי יודעת שבאמת אין טוב אחר. אנחנו יכול להיות שאנחנו התבלבלנו, מן הסתם כולנו טעינו, התבלבלנו, הלכנו בכל מיני דרכים. אבל הנשמה היהודית יודעת בפנימיות שלה שיש טוב אחד אמיתי בבריאה. והטוב הזה זה קשר והדבקות בקדוש ברוך הוא. לכן באמת אנחנו לא רוצים שום דבר. וזה נקרא השראת השכינה באדם. השראת השכינה באדם זה שהאדם, שבתוך הלב של האדם היהודי מאיר, מאיר האור של השם. האור של האהבה, האור של היראה, של השם בתוכנו, זה התכלית של הכל. מה שאנחנו טועים, מחפשים ממון, מחפשים תאוות, מתבלבלים, כל אחד במשהו מתבלבל, אז אומר הלשם, זה אך ורק מחמת שהתבלבלנו וטעינו ונחסך מאיתנו. יש לנו חושך מהאור של השם. האור של השם לא מאיר בתוכנו, אז אנחנו הולכים ומתבלבלים בכל מיני בלבולים. אבל מה הרצון הפנימי שלנו? הרצון הפנימי של היהודי זה אך ורק דבר אחד, דבקות עם הקדוש ברוך הוא. כי התענוג של אור השם שמאיר בתוך האדם הוא כל כך גדול, שברגע שזה אנחנו זוכים להערה הזאת, מה לנו בכלל לחפש דברים אחרים? אנחנו בכלל אין לנו שום עניין בדברים אחרים. זה התכלית הנחשפת. למה זה לא, למה אנחנו לא זוכים לזה בקלות? לא מגיעים לזה בקלות? השאלה הזאת היא כבר חז"ל שאלו אותה. שחז"ל שאלו את השאלה, בעצם למה מציאות הקושי, הדין והאיסורים בעולם? ועל זה חז"ל עונים לנו תשובה מאוד מאוד יסודית. לא נתעמק בה כרגע כי זה לא הנושא. נגיד אותה במשפט אחד. חז"ל קוראים לזה שלא יהיה נעמא דכיסופא. נעמא דכיסופא זה התרגום, לחם הבושה. חז"ל אומרים לנו יסוד מאוד גדול. באמת, כל יהודי יזכה לנצח נצחים. כל יהודי יזכה להגיע לתכלית שלו. לא ידח ממנו נידח. זה לא יהיה יהודי אחד שיפסיד את התיקון השלם שלו. אלא מה? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא יכל לתת לנו את זה מיד. איכשהו ברא אותנו, יכל לתת לנו כבר את הטוב הנצחי. אבל אומרים לנו חז"ל דבר מאוד עמוק. גלוי וידוע לפניו, לפני השם יתברך, שאם יהיה פרק זמן מוגבל, שזה היה 6,000 שנה, פרק זמן מוגבל, שבו אנחנו נעמוד בניסיונות וקשיים ואיסורים והתמודדויות מאוד גדולות עם היצר הרע, כשיגיע הגאולה ובעצם המקום האמיתי והנצחי של עם ישראל, אז אין שיעור לגודל התענוג שיהיה לנשמות ישראל שזה בא אחרי מלחמה ואחרי התמודדות. ואם אנחנו לוקחים 6,000 שנה ואנחנו מבינים, אנחנו לא מבינים אבל לפחות קצת מתבוננים בזה, שבעצם אנחנו זוכים לנצח נצחים של תענוגים בגלל ה-6,000 שנה האלה, בגלל המלחמות האלה. אז על זה חז"ל אומרים, לכן הקדוש ברוך הוא ברא את החושך ואת ההסתרה, את הניסיונות ואת הצער. אני מסכים, הנושא הזה עמוק מאוד מאוד, עמוק מאוד, רק אמרנו זה ממש בקצרה, כי זה לא בדיוק הנושא. אבל על כל פנים, על מה אנחנו רוצים? באמת יהודי רוצה רק דבר אחד, להסתדר טוב עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש את החיבור הפנימי. וכל אחד מאיתנו מן הסתם לפחות היה לו רגעים, יותר או פחות, היה לו איזה רגע שהוא הרגיש את נועם השם בלב. כשאדם מרגיש את נועם השם בלב, אתה תבוא ותגיד לו, מה אתה רוצה עכשיו? אתה רוצה שיהיה לך תמיד נועם השם או שאני אתן לך כל חודש מיליארד דולר? מה הוא יגיד? מי צריך מיליארד דולר? האדם לא צריך לו כסף ולא שום דבר ברגע שיש לו את נועם השם בלב.
לכן צדיקים גדולים לא היו מרגישים לא עוני ולא איסורים ולא כלום. ברגע שיש להם, יש להם את נועם השם, הפוך. הם היו רואים איך שהצמצום של העולם הזה זה רק כלים לקבל יותר ויותר נועם השם. אז זה נקרא כבוד אלוקים. אז כל התורה הזאת, רבנו, מדריך אותנו. קודם כל הוא אומר לנו, זה התכלית, לזכות לכבוד אלוקים. זה השרת השכינה שבאדם. עכשיו רבנו מתחיל ללכת איתנו שלב אחרי שלב, להסביר לנו איך זוכים לזה, איך זוכים להגיע למקום הזה. ורבנו אומר, ואי אפשר להגיע לזה אלא על ידי תשובה. אי אפשר להשרת השכינה בלי לחזור בתשובה. ומהי התשובה? יש כמה דרכים לחזור בתשובה. גם בליקוטי מוהר"ן יש כמה עצות איך לחזור בתשובה. אבל בתורה הזאת רבנו אומר יסוד מאוד גדול. יסוד שהכי קל ללמוד אותו. 10 דקות נלמד אותו פשט רמז דרש סוד את היסוד הזה. אבל אחר כך לקיים אותו אנחנו צריכים 70 שנה. בשביל זה יש לנו כל כך הרבה שנים ללמוד לקיים את היסוד הזה. רבנו אומר, ועיקר התשובה שישמע בזיונו ידום וישתוק. זה העיקר. רבנו אומר, מי שרוצה לחזור בתשובה שלמה, שילמד טוב טוב את התורה הזאת, את היסוד הזה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. עכשיו אני מניח שזה לא פעם ראשונה ששומעים את זה, קוראים את זה, מדברים על הנקודה הזאת, ובואו נראה, כל אחד יראה בעצמו, ברגע שאנחנו מקבלים את הביזיון בדיוק במקום הנכון, ברגע הנכון, בחץ הנכון, איך אנחנו לא יכולים לקיים את ההצעה הזאת? אנחנו יכולים למסור שיחות, אנחנו יכולים גם לגלות קבלה, לגלות סודות, למה כדאי לקיים את ההצעה הזאת? אבל כמה קשה לקיים את זה הלכה למעשה. הדבר הכי קשה בליקוטי מוהר"ן זה לקיים ישמע בזיונו ידום וישתו. אבל יש כמה רובדים להצעה הזאת. זה לא רובד אחד, זה כמה רובדים יש להצעה הזאת. דבר ראשון, ההצעה הזאת מתקיימת כפשוטו. ואדם בא ומבזה אותנו, מאוד מאוד למסור את הנפש, לשתוק, למסור את הנפש. תכף נדבר קצת על הנקודה הזאת. אבל אומר, הביאור הליקוטים, אומר פה יסוד מאוד גדול. הוא אומר, מה יהיה עם בן אדם, אם בן אדם לא יבוא ויבזה אותנו? מה נעשה במצב כזה, שאדם עכשיו לא בא ומבזה אותנו? אז זה אומר הביאור הליקוטים, שצריך לדעת שיש עוד דרכים שנשמע בזיונו ידום וישתו. ולפעמים מי שמבזה אותנו, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הרבה פעמים יש מצב שהקדוש ברוך הוא גם מבזה אותנו. באיזה אופן הוא מבזה אותנו, הקדוש ברוך הוא? הוא לא בדיבור, אלא בכישלונות. כשאדם רוצה לעשות משהו ברוחניות, או שהוא רוצה לעשות משהו בגשמיות, רוצה עכשיו להתחזק בלימוד התורה, רוצה לעשות איזשהו מפעל חסד, זיכוי הרבים, או שגם בגשמיות הוא רוצה עכשיו להביא פרנסה, הוא מוסר את הנפש להביא פרנסה הביתה. כמה פעמים על כל אחד מאיתנו עבר כישלונות במה שניסינו לעשות. אומר הביאור הליקוטים יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. כל כישלון שאדם עובר בעולם הזה זה גם ביזיון. מי מבזה אותך בכישלון? הקדוש ברוך הוא מבזה אותך בביזיון הזה. ואז מה? אז מה אנחנו צריכים לעשות? אומר הביאור הליקוטים, צריך לקיים תורה רשב"י ב' לעולם הווה דן כל האדם לכף זכות. מה זה המילה כל? המילה כל באה לרבות. החז"ל היו יכולים להגיד לעולם הווה דן את האדם לכף זכות. האדם לכף זכות. למה כל האדם? אומר הביאור הליקוטים, כל לרבות את הקדוש ברוך הוא. צריך ללמד זכות גם על הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה הכוונה ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא? אז הוא אומר, יש ספר, מוסר מאוד חשוב, מן הסתם אתם קצת מכירים אותו, מכתב מאליהו. אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, אומר שבאמת יש לנו כל הזמן התמודדות בחזית מולנו לבין הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לא מצליחים בכל מיני דברים שאנחנו עושים, אז באותו רגע אנחנו מתבוננים בדבר הזה. ובאמת אם האדם מתבונן קצת ביישוב הדעת, הרי אם לא הצלחנו, מי גרם לזה שלא נצליח? אחרי הכל אין עוד מלבדו, מי גרם לנו שלא נצליח? אם אדם לא הצליח בלימוד התורה, אדם לא הצליח בזיכוי הרבים, אדם לא הצליח להקים את העסק, בסופו של דבר, בסדר, האשמנו את כל מי שהאשמנו, מצאנו את כל האשמים שבעולם, אבל אם אדם זוכה ליישוב הדעת וקצת התבוננות, בסופו של דבר, מי אחראי על זה שלא הצלחנו? הרי אין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא בעל הבית של העולם. ואז אומר הרב דסלר יסוד מאוד עמוק, נקודה מאוד מאוד עמוקה. איך אנחנו מקבלים
את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בהתבטלות, בהכנעה, באהבה ובשמחה, זה נקרא להיכנע ולקבל את המלכות של השם. אומר הרב דסטר במכתב אליהו, אבל כל כעס שאדם כועס וכל עצבות שאדם נופל אליה, השורש הפנימי שלה זה אי קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. רק מה, הרב דסטר אומר לנו דבר מאוד עמוק, הוא אומר, רק מה, אתם יודעים מה אנחנו עושים? אנחנו תמיד נבחר, אנחנו יהודים, יהודים זה עם חכם, ותמיד, בחוכמה שלנו תמיד נמצא את מי להאשים. הרי לא נבראה האישה, אלא להאשים. ובישוע ברור, תלם היא נבראה, היא לא סתם נקרחה והצלע, ונתן לנו את התפוח או את הפרי, ויש כבר רשימה, האישה שנתת מעימדי, זה בשורש, האישה שנתת מעימדי. אז האדם מוצא, אבל אם אשתו צדיקה ובטוח שהיא לא אשמה, אז מה עם הילדים שלו? לא, אז הילדים ילדים טובים, אז בוא נלך להורים. האדם ימצא מישהו בכדור הארץ להשים אותו. האדם ימצא מישהו בכדור הארץ להשים אותו. אם לא, אז נתניהו אשם. ואם נתניהו לא אשם, אז אובמה אשם, לא משנה. נמצא כבר מישהו להשים אותו. אומר הרב דסה במכתב אליהו נקודה מאוד עמוקה. אומר כל האשמות האלה, כל הכעסים והעצבות שאנחנו מרגישים בלב, השורש שלהם זה שלא מקבלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לא יודעים, אני לא נכנע לשם, להנהגה שהשם עכשיו רוצה שאני אהיה פה, בדלת דמות האלה. שם אותי בדלת דמות האלה, זה לא נוח לי, לא, אני לא רוצה לי, זה לא הייתה התוכנית שלי. התוכנית שלי הייתה עכשיו להיות במקום אחר לגמרי. עם עוד איזה 100,000 דולר ככה בצד, וגם עם זיכוי הרבים מאוד גדול, ובמקום זה, היה לי כאלה תוכניות וכזה ראייה רחוקה והכל רק לטובה. ואתה יודע מה הקדוש ברוך הוא עשה מכל זה? והקדוש ברוך הוא הפך את הקערה על פיה, ובמקום שאני אצליח, אז לא רק שלא הצלחתי, ואף אחד בכלל לא רצה להקשיב לי, והפסדתי כסף, והיום אני נמצא באיזה דלת עמודים חובות ומצומצם כולי. אז מה עולה? אז יש פה איזה טעות בהנהגת העולם, בהנהגת הבריאה. אז זה נקרא, ישמע בזיונו ידום ואשתו כלפי הקדוש ברוך הוא. הרב דסטר אומר בספר מכתב אליהו יסוד מאוד גדול. הוא אומר שעד תקופת בית ראשון, עד סוף תקופת בית ראשון, ההנהגה הייתה אחרת, הנהגת העולם הייתה אחרת. ואומר הרב דסלר, ואז אנשים לא התבלבלו. זה ירידת הדורות, אז אנחנו רבים עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, עם החברים, עם השכנים, עם נתניהו, לא משנה. אנחנו רבים פה בעולם הזה. אומר, בתקופת בית ראשון הייתה כזאת מידת אמת בעולם, שכל בן אדם, אתם יודעים עם מי הוא היה מתמודד? לא, עכשיו לא טוב לו, לא, הוא לא מסתדר. אומר הרב דסלר, אנשים לא היו מתבלבלים לריב אחד עם השני, אלא הם היו הולכים ישר לשורש, ישר רבים עם הקדוש ברוך הוא. וזה היסוד של מרד בשם. היה להם ניסיון של מרד בשם. הגמרא בסנהדרין אומרת דבר, שזה אחד הדברים הקשים להבנה. הגמרא אומרת, אחד ממלכי בית יהודה, עמון. עמון, מי זה היה עמון? עמון היה הבן של מנשה. עכשיו נסתכל רגע על השושלת של עמון. סבא של עמון זה חזקיהו, אבא של עמון זה מנשה, הבן של עמון זה ישעיהו, יושעיהו. יושעיהו, עליו אומר ירמיהו הנביא, משיח השם נלכד בשחיתותינו, רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותינו. אומרת הגמרא, סבא של עמון חזקיהו ראוי להיות משיח, אבא שלו גדול הבעלי תשובה, הבן שלו היה צריך להיות משיח, וזה הכל שושלת המשיח, זה מלכי בית דוד. אומרת הגמרא, והמון מה הוא עושה? המון מה עשה? המון בעל אמו. מישהו שמע כזה דבר? איזה מין עבירה בעולם זה? אז הגמרא שואלת, הגמרא אומרת, הרי אין יצר הרע בדבר הזה. הגמרא אומרת, הרי אין יצר הרע. מבריאת העולם אין יצר רע של בן על אמו. מה שביטלו אנשי כנסת גדולה, את היצר הרע של עריות, זה בתוך המשפחה. אבל בן על אמו, מבריאת העולם אין את זה. הגמרא אומרת, שנוע לאדם העריות שמשם הוא בא. אז אין כזה יצר רע. אז בשעה שזה קרה, אומרת הגמרא, שאלה אותו אמו של עמון, אמרה לו, הרי אין לך יצר רע בזה. אז הוא אומר לה, מה אמר לה עמון? אני לא עושה את זה בשביל היצר רע. אני עושה את זה להכיס את בורי. אני עושה את זה אך ורק בשביל להכיס את הקדוש ברוך הוא. אז זה אומר הרב דסלר, מה זה להכניס את בורי? אתה בכלל לא נהנה מהעבירה הזאת. פה אתה עושה עבירה בלי הנאה.
הרי הוא עושה את זה רק בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא. הוא לא רוצה ליהנות. מישהו פעם הקשה עליי, אחד תלמיד חכם התפלפל בגמרא, אז הוא אמר לי, תראה, אני לא מבין את המון. אתה רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא? אז מה אתה עושה עבירה שאתה לא נהנה ממנה? תעשה עבירה שתהנה ממנה. יש מספיק עבירות שירגיזו את הקדוש ברוך הוא שתהנה ממנה. אז השאלה, זו קושייה גדולה. המון לקח את הדבר הכי רחוק מנפש האדם, שמה. תעשה עבירה שתהנה ממנה. אז הוא שאל אותי, הוא התפלפל, אז הוא שאל אותי. אמרתי לו, תראה מה עומק התשובה. המון אמר, אם אני אעשה עבירה שאני נהנה ממנה, זה לא יהיה לשם שמיים לגמרי. אני לא רוצה לעשות עבירה שאני אוהנה. זה לא יהיה רק להכניס את הקדוש ברוך הוא. זה יהיה חצי בשביל התאווה שלי, חצי בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה רק להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אז הוא עשה עבירה שהוא לא יענה ממנה. זה הרב... הנאה הכי גדולה ברמינה. אז זה באמת, שואל הרב דסר במכתב מיליאר, איך זה יכול להיות? אז הוא מסביר, את... זה יסוד מאוד עמוק. הוא מסביר, בנו זה גם קיים הדבר הזה. גם בנו זה קיים הדבר הזה, למרוד בשם, למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד היסודות הגדולים ביותר זה, בשעה שאדם עובר צמצום, קושי, התמודדות, זה, וזה ברוך השם בדור שלנו לא חסר, לא צריך לחפש את זה, לא צריך להתפלל שיהיה לנו צמצומים וניסיונות, זה כל בוקר נבראים ניסיונות חדשים וצמצומים חדשים. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מקבלים את זה בדרך של לימוד זכות על הקדוש ברוך הוא. אם אתה עושה לי כך, זה מה שאתה עושה לי, בוודאי שיש בזה טובה גדולה מאוד ואני נכנע, אני מקבל את זה באהבה. מקבל, להתרגל, זאת אומרת, זה עבודה. אומר הביאור הליקוטים, אם אדם זוכה להפוך את כל מה שעובר עליו, בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אם אדם זוכה להפוך את זה לקבלה באהבה, זה ממשיך על האדם את התיקון הכי גדול. זה ממרק את כל ההבנות של האדם. ברגע שאדם דן את הקדוש ברוך הוא לכף זכות, וצדיקים מאוד גדולים, צדיקים מאוד גדולים, הם ראו שהתיקון שלהם, זה כתוב בשאר הגלגולים, הם ראו שהתיקון שלהם זה להיכנס לתוך, זה לא הדור שלנו, להתכנס לתוך איסורים וניסיונות, וכל זה למה? כדי לדון את הקדוש ברוך הוא גם בתוך האיסורים והניסיונות לכף זכות. מי היה השור של כל הצדיקים האלה? רבנו, התנא הגדול ביותר, רבי עקיבא. רבי עקיבא, רבנו ארי אומר, משה רבנו הוא שורש התורה שבכתב, רבי עקיבא הוא שורש התורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה, הגמרא אומרת, וכל התורה שבעל פה זה מרבי עקיבא, מהתלמידים שהוא לימד אותם. רבי עקיבא היה התלמיד חכם הכי גדול בתורה שבעל פה. אומר רבנו ארי הקדוש, דבר נורא והיום. ורבי עקיבא, מצד שורש נשמתו, הוא מסביר שם למה. זה דבר עמוק, הוא מסביר למה. הוא ראה שהתיקון שלו בעולם זה יהיה להיכנס לניסיונות, לקשיים, להתמודדויות ולאיסורים, ובתוך כל זה, כל הזמן לדון את הקדוש ברוך הוא לכף זכות. מה זה לדון את הקדוש ברוך הוא לכף זכות? לקבל את זה באהבה. לקבל את זה כל הזמן באהבה. עד שידוע הגמרא, שגם רבנו מביא את זה, מביא את הגמרא הזאת, הגמרא שמשה רבנו ראה את כל הדורות, וראה את רבי עקיבא בגדולתו, ואחר כך ראה את ביתתו, שסורקים את גופו במסרקות של ברזל. שאל אותו משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, ככה עלה במחשבה תחילה. וכולם שואלים את השאלה, מה ענה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? משה רבנו שאל שאלה מאוד נכונה. אדם כזה גדול בתורה, 120 שנה מסר את הנפש שלו על תשובה ועל התורה ועל לימוד עם ישראל, ואחרי כל זה, כזאת מיתה. למה? הוא שאל אותו. הוא שאל אותו שאלה בהנהגת העולם. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא השאלה בהנהגת העולם. אז מה הוא ענה לו? שתוק, ככה עלה במחשבה התחילה. איזה תשובה יש בדבר הזה? יש בה, על זה, להסביר את זה, יש הרבה מאוד תשובות. וכל אחת, במקום שלה, היא תשובה אמיתית. אומר הרמ"א מפנו, תשובה פשוטה. אומר תשובה פשוטה, והוא מביא ראיה מהגמרא. אומר הרמ"א מפנו, בשעה שהוא אמר לו, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, ככה עלה במחשבה. המחשבה של מי עלתה תחילה? המחשבה של רבי עקיבא לפני שהוא מת. עלתה המחשבה שלו לפניי, ומה הייתה המחשבה של רבי עקיבא? אני מבקש ממך, תמית אותי במיטה הזאת. רבי עקיבא ביקש את המיטה הזאת, אומר הרמ"א מפנו. הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, ואני קיימתי רצון יראב יעשה. זה צדיק גדול. הוא ביקש ממני כל פעם, כל יום, הוא היה מבקש ממני, תמית אותי במיטה הזאת.
איפה הרמה מפנו מביא את זה? מאיפה הרמה מפנו אומר את היסוד הזה שרבי עקיבא ביקש את זה? אומר הרמה מפנו, פשוט, גמרא, גמרא מפורשת, שבשעה שהוציאו את רבי עקיבא, לא, שימו לב, בשעה שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, היה קורא קריאת שמע והאהבה, ושאלו אותו תלמידיו, רבנו, עד כאן? עד כאן? אמר להם, כל ימיי, אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו? אומר רבי עקיבא, אמרתי לתלמידיו, אני ביקשתי, כל יום שהייתי אומר קריאת שמע, ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לקיים את הפסוק הזה הלכה למעשה. מה זה לקיים את זה הלכה למעשה? מה זה נקרא? למות עם המילה אחד, ולמות באיסורים, על ארבע מיתות בית דין. כי זה רבנו ארי הקדוש כותב, שכשאנחנו אומרים את המילה אחד, ואומרים להגיד את המילה אחד, לכוון ארבע מיתות בית דין. כל התיקון של קריאת שמע נעשה על ידי זה שאנחנו מוכנים לקבל על עצמנו ארבע מיתות בית דין. כתוב בשאר הכוונות. אז אומר את הגמרא, אמר להם רבי עקיבא, כל ימיי שהייתי אומר קריאת שמע, ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, לא רק במחשבה אני רוצה למסור את עצמי, שבבוא הזמן, בבוא איתי, אני מבקש תמית אותי באיסורים הכי גדולים. ואני רוצה למות מתוך אחד באיסורים הכי גדולים. זה הגמרא אומרת. השואל על זה, הבן איש חי, בספר בן יהוידע, בפירוש על הגמרא, אומר שאלה, אומר, אני לא מבין. זה כתוב בגמרא, במסכת ברכות. שרבי עקיבא אמרו לו תלמידה וכן הלאה. אומר אבל בגמרא במסכת שבת כתוב שבשעה שהוציאו את רבי עקיבא להורג זה היה יום הכיפורים. ובאותו יום לא היה איתו אף אחד מהתלמידים שלו. ובא אליהו הנביא לתלמידו של רבי עקיבא ואמר לו רבך מת, בוא ונטפל בקבורתו. אומר רבן איש חי, הרי זה הגמרות סותרות זה איזה. בגמרא במסכת ברכות כתוב שבשעה שסרקו את גופו במסרקות של ברזל היו איתו תלמידיו, ופה כתוב שלא היה איתו אף אחד. שאלה של הבן איש חי. הוא אומר מיד הבן איש חי, ואל תשיבני שהגמרות חלוקות. לא מקבל את זה, שזה מחלוקת גמרות. אין שום סיבה שהגמרות יחלקו על זה על זה. הוא אומר הבן איש חי, דבר נורא מאוד. דבר נורא מאוד. הוא אומר, מה שכתוב שהיו סורקים את גופו במסרקות של ברזל, הוא אומר זה לא היה ביום מיטתו. זה היה מחודש אלול עד יום הכיפורים, כל יום היו סורקים את גופו במסרקות של ברזל. וכל יום הוא היה מקבל, היה אומר קריאת שמע ומקבל את זה באהבה. וביום מיטתו, שזה היה יום כיפורים, באותו יום לא היה איתו אף אחד. ככה אומר הבן איש חי בבן יהוידע. זה חידוש של הבן איש חי לדבר הזה. אז פה מתעוררת השאלה, מדוע רבי עקיבא, מה רצה רבי עקיבא למות בכזאת מיטה? למה הוא רוצה את המיטה הזאת? ואנחנו רואים, על פי הרמה מפנו, על פי הגמרות, על פי כל המהלך, שזה היה רצונו של רבי עקיבא. אומר רבנו ארי הקדוש, שרבי עקיבא ידע בזה סודות נוראים, סודות נוראים בדבר הזה, ומה הוא רצה? הוא רצה להיכנס לעומק עומק ההסתרה, ההסתרת פנים הכי גדולה, שבשם שממיתים את האדם חס ושלום באיסורים נוראים, ושם לקדש שם שמיים, לקבל באהבה את הנהגת השם בעומק ההסתרה. אומר רבנו ארי הקדוש, שאם רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות לא מקבלים על עצמם את התיקון הזה, אין לשער את גודל האיסורים והשואות שהיה לעם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות חסכו מאיתנו 15 פעמים את השואה שהייתה בזה, שהיה אצל גרמניה הנאצית. והתיקון שהם עשו, הם עשו את התיקון עבור כל נשמות ישראל, אומר רבנו ארי הקדוש. רבי עקיבא היה נשמה כל כך גדולה שהוא נכנס לעומק ההסתרה ולקבל את זה באהבה. ובזה עזר לנו עד ביאת משיח צדקנו. ובדרך אגב, אם הגענו לזה, נגיד איזה חידוש שראינו בספרים הקדושים, חידוש נורא מאוד. הרי בחלק מהסידורים הספרדים כתוב, אם בן הסתם אתם ראיתם את זה, כשאומרים בתפילה בבוקר בשחרי, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, אומרים לכוון על זכותם של עשרת הרוגי מלכות. מה המקור של זה? המקור של זה שער הכוונות. בשער הכוונות כתוב שנעשה תיקון מאוד גדול שאנחנו אומרים אין נקמות השם. יש אחד ממפרשי השער הכוונות נקרא השמן ססון. השמן ססון שואל איזה תיקון נעשה בזה שאנחנו מכוונים באין נקמות השם, אין נקמות הופיע לעורר זכותם של עשרת הרוגי מלכות. איזה מין תיקון נעשה בזה? אומר השמש ששון בלשון הזו, הוא אומר, ויש נשמות שנפלו לעמקי הקליפות מבריאת העולם ואין דרך
אין דרך ישרה, אין דרך בקדושה להוציא אותם מעמקי הקליפות. ורבי עקיבא וחבריו שקיבלו על עצמם את המיטה, על ידם, בזכות האיסורים הגדולים שהם קיבלו, וקיבלו את זה באהבה, בזכותם, כל יום בבוקר, שאנחנו אומרים, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, קדוש ברוך הוא גואל את הנשמות מעמקי הקליפות, מוציא אותם משם ומחזיר אותם לקדושה. אומר השם ששון, ואם אנחנו לא מכוונים את הכוונה הזאת, ולא מורים את הזכות של עשרת הרגל מלכות, אז אומר דבר נורא מאוד, הנשמות האלה צריכות תיקון. איך הם יבואו לעולם? אומר השם ששון, הם יבואו לעולם, אבל הם יהיו ממזרים. כל הממזרים זה הנשמות האלה. ועל זה שאנחנו מכוונים בבוקר לעורר את זכותו של רבי עקיבא, אנחנו מונים ממזרים בעולם. איזה טובה עושים לנשמות ישראל, לנשמה יהודית, עושים לה טובה. במקום שהיא תבוא בצורה של ממזר, מביאים אותה בצורה של יהודי כשר לעולם. וכך אומר השם ששון. למה דווקא ממזר? מה? למה דווקא ממזר? אז יש בזה קצת אריכות. אבל הנשמות האלה הן בלועות, הן בלועות בסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא לא מוכנה לשחרר אותם. אבל בדרך של פגם, במקום של עבירה, הנשמות מוכנות לשחרר אותם. הרי מה זה ממזר? ממזר זה עריות, זה איסור קראתי. זה איסור מיטת בדין או איסור קראת. אז אומר השם ששון, הסיטרא אחרא מוכנה לשחרר את הנשמות האלה במקום של העבירה. ולמה יש לה חשבון גדול? ליצר, לסיטרא אחרא יש חשבון גדול, אם היא תביא אותו בצורת ממזר, היא מאמינה שהיא תוכל לשלוט עליו גם שהוא פה בעולם הזה. אז אנחנו מונעים את זה, מונעים את זה באל נקמות השם, בזכות רבי עקיבא. וזה רק דבר אחד, רק בחינה של תיקון אחד, שרבי עקיבא וחבריו, עשרת הרוגי מלכות, עשו. אבל כל הכלל, היסוד, שקשור לתורה שלנו זה, שברגע שהבן אומר, שורש התיקון ושורש התשובה זה, ישמע בזיונו דום ואשתו. וכמה אנחנו צריכים להילחם על זה? אמרתי לפני כמה ימים למישהו, סיפר לי בעיה של שלום בית, ואמר לי אשתי, אמר לי ככה וכך וכך וכך. אמרתי לו, תראה, אתה יודע שאתה חבר שלי מאוד טוב, אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד. ברור השם, אתה נוסע כבר 20 פעם נסעת לאומן, אתה מתבודד כל יום, אתה לומד, הוא גם מוכשר, הוא לומד טוב. אמרתי לו, כל מה שנסעת לאומן, כל מה שאתה מתבודד ולומד תורה, זה שתזכה פעם אחת לשתוק בבית. אתה רק תקבל את הביזיונות בבית. כל הנסיעה לאומן זה רק בשביל שנזכה לקבל ביזיונות בבית באהבה. ולא רק בבית, בכל מקום, רק זה מצוי. זה מצוי בבית, אז אחרי אנחנו אומרים את זה. אבל זה, הבן אומר, זה מתאר את כל הדמים של האדם. בהמשך הבן אומר, זה נקרא זביחת היצר הרע. והופך דם לדום. כשאנחנו זוכים לקיים את שתי הבחינות האלה, לקיים את שתי הבחינות האלה, בין אם בני אדם מבזים אותנו, ובין אם זה הנהגה כזאת שמבזה אותנו. כשיש את שתי הבחינות האלה, אז הבן אומר שעל ידי זה האדם זוכה לטהרה שלמה. הכל, הוא הופך דם לדום. צריך להבין מה הכוונה שהופך דם לדום. אבל לפני זה, רק נגיד דבר אחד. היה לנו שיחת חברים לפני כמה שבועות על הנקודה הזאת. אז מישהו אמר דבר מאוד יפה. אמר שרבנו אריה הקדוש אומר שבשעה שמשבחים את האדם, האדם צריך להיזהר מלקבל שבחים, את השבחים האלה. למה? מכיוון שרבנו אריה הקדוש אומר, לפעמים משבחים את האדם, ולמעלה צוחקים על זה, אומרים את זה אתם משבחים? את האדם הזה אתם משבחים? וזה גם הפוך, למעלה זה גורם ביזיונות. כשמשבחים אותו למטה, למעלה זה גורם ביזיונות. זה הסיבה שהתלמידי חכמים והמקובלים הגדולים מקפידים שלא יספידו אותם ולא ישבחו אותם בשעת ההלוויה. כי רבנו אריה הקדוש אמר, יכול להיות שמשבחים אדם בשעת ההלוויה שלו, וזו בושה מאוד גדולה, שם הוא רואה את כל השקר, את כל ההטעיה, את כל הטעויות. אז לכן, צדיקים גדולים מקפידים, יגידו דברי מוסר, דברי התעוררות, לא ישבחו אותם. למה? הם מפחדים, אולי למעלה יעשו ממני צחוק. אז עכשיו הוא כבר למעלה, הוא כבר לא פה בעולם הזה. אז עכשיו יתחילו לשבח אותו, והמלאכים יצחקו, יגידו, תראו מה זה אלמא דשיקרא, תראו איך את מי משבחים, בשבחים שבכלל לא שייכים לו. אז כשמשבחים אותנו, אנחנו לא יודעים, אולי למעלה צוחקים מזה. אבל, מתי האדם יכול לדעת אם משבחים אותו למעלה? אז אמר לי נקודה יפה, ידיד אמר לי נקודה יפה. ברגע שעכשיו מבזים אותך למטה, עכשיו מישהו בא ואמר לך ביזיונות, זכית לשתוק, תדע לך, כל הדיבורים שעכשיו ביזו אותך, זה אותיות, האותיות תמיד עולות למעלה. אתה שותק, מה אתה עשית? אתה מלא את האותיות למעלה. אתה לא משאיר אותם פה, כי אתה שותק, אתה מלא אותם למעלה.
בדרך צירוף האותיות מתהפך וזה הופך להיות שבחים למעלה. כל ביזיון למטה שאנחנו שותקים הופך להיות שבחים למעלה. מי שרוצה שבאמת למעלה ישפכו אותו, שישתוק בביזיונות. אין, זה הדבר היחידי שאנחנו יכולים להיות בטוחים שלמעלה משפכים אותנו, שמבזים אותנו פה ואנחנו שותקים. אז רבנו אומר שעל ידי שאדם שותק לביזיונות ומקבל באהבה את ההנהגה של השם, שגם זה כלול, ישמע ביזיונו ישדום וישתוק. אז רבנו אומר, על ידי זה הופך דם לדום. וקצת צריך להבין מה הכוונה הופך דם לדום. רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, והיסוד הזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים. כל אחד מאיתנו יש לו כמה בחינות בתיקון הפנימי שלו. התיקון זה בעצם שאנחנו צריכים לתקן את עצמנו. ויש בזה כמה בחינות. הבחינה העמוקה ביותר בתיקון זה נקרא, בלשון החסידות והקבלה, זה נקרא תיקון הגבורות. יש מידה, מידה מאוד קדושה, שזה נקרא הגבורות העליונות. הגבורות הן שורשם, זה מידה מאוד קדושה, הגבורות. הגבורות מתגלות בתוכנו באופן של כוחות הנפש, בהתלהבות הלב. כוחות הנפש והתלהבות הלב, זה נקרא התגלות הגבורות בתוך האדם. כל התלהבות שיש לאדם, זה בא מידת האש, זה בא מצד הגבורות. גם כל כוח שיש לאדם להתמודד עם דברים כנגד היצרה או משימות שאדם צריך לעשות בעולם הזה, אז כל זה זה נקרא התגלות הגבורות בתוכנו. זה נקרא הגבורות. המידה הזאת, הרבה כתוב בספרים הקדושים, שעיקר תיקון העולם והשכינה והגאולה תלוי בתיקון הגבורות. כי הגבורות נפלו, כל מידה היא נפלה ואנחנו צריכים להעלות אותה. מהי נפילת הגבורות? נפילת הגבורות היא בשתי בחינות עיקריות. יש הרבה בחינות פרטיות, אבל בעיקר שתי בחינות עיקריות. אחד, זה תאוות העולם הזה, זה לקחת את האש של הגבורות, שבשורש זה התלהבות לשם, אז זה הפך להיות התלהבות לעולם הזה. והבחינה השנייה בנפילת הגבורות, זה לקחת את כל כוחות הנפש, וזה נופל לכעסים ולהפודות ולמחלוקות. עכשיו, אם נשים לב, מכיוון שעכשיו בגאולה צריך להתקן, בזמן הגאולה צריך להתקן כל הבחינות, ובפרט הגבורות צריכים להתקן לפני ביאת משיח צדקנו, ותמיד הקליפה קודמת לפרי, לכן אנחנו יכולים לראות איזה בירור עצום ונורא יש עכשיו במידת הגבורות. איך אנחנו רואים את זה? דבר ראשון, בכמה ניסיונות של תאוות יש בדור שלנו. ויותר קשה מהתאוות זה הכעס והמחלוקות. זה ממש, והוא יכול מחפר אבון. אז איפה שיש שני יהודים, יש ארבע מחלוקות. שלושה יהודים זה עולה ל-12 מחלוקות. זו סדרה חשבונית שאני עוד לא יודע את הנוסחה שלה. איך כל יהודי מכפיל ומכפיל ומכפיל את המחלוקות. זה ממש פלא גדול. איפה שיש שניים, שלושה יהודים ומעלה, אתה כבר רואה חילוקי דעות. אם לא מרביצים אחד לשני, זה מצב טוב. זה צריך לדעת. זה ממש ברכה. כל מקום זה מחלוקות. למה? כי זה נקרא האש של הגבורות. המידה של הגבורות רוצה להתקן ולהתברר. לכן היא צפה ועולה. היא הפוך, היא מתעצמת כדי שאנחנו נתקן אותה. והתיקון של מידת הגבורות זה להפוך את זה, זה דמים מחורים, להפוך את זה לדמים טהורים. זה מה שרבנו אומר, להפוך דם לדום. מה התיקון של הגבורות? התיקון של הגבורות זה שהשכל הנכון, שזה השכל של התורה, שולט על הלב. לא הלב שולט עלינו, השכל שולט על הלב. מה זה השכל שולט על הלב? דבר ראשון, זה, אני לא הולך לריב עכשיו עם אף אחד. בשביל מה ללכת לריב עכשיו עם מישהו? סתם ככה. אין שום מצווה ואין שום תיקון בעולם היום לריב עם מישהו. זה לא יעזור שום דבר, הפוך. רק צריך לעשות בדיוק הפוך, להרבות שלום בעולם, לא להרבות מחלוקות. גם אם יש מישהו שאתה רואה שהוא טועה, ואתה צודק שהוא באמת טועה, גם כן אין מלך לריב איתו, הוא בגלל לא מקבל. אז מה, אתה תוכיח אותו, אז הוא יריב איתך. להפוך את כל המחלוקות, את כל ההקפדות, את כל המריבות הפנימיות, להפוך את זה למידת השלום. לראות בעין טובה את הזולת. ורבנו אומר, מישהו אמר לי, שתורה רשפי בית, שרבנו אמר, לצריך לדון אפילו את מישהו רשע גמור, זה לא בדור שלנו. בדור שלנו יש כאלה שלא צריך לדון אותם, לכף זכות. אז אמרתי לו, בפשטות, רבנו לא אמר שבדור, הוא לא מייט את הדור שלנו מתורה רשפי בית.
היה לי ויכוח בשבוע שעבר, מישהו לא הסכים בשום פנים ואופן. כלומר, יש אנשים בדור שלנו שאסור לדון אותם לכף זכות. אז כל זה, זה נקרא האש של הגבורות, האש של הגבורות. צריך להעלות את כל זה אל היישוב הדעת, אל השכל. זאת אומרת שהשכל יניג אותנו ולא הגבורות. זה התיקון הראשון של הגבורות, התיקון הראשון של הגבורות זה קודם כל שהשכל יניג את הלב ולא הלב יניג את השכל. אנחנו רואים, רק איזו הקפדה קטנה והאדם כבר לא רואה אף אחד בעיניים. זהו, אין. לפני כמה ימים אמרתי למישהו, תגיד, הודיעו לך הבדץ או איזה בית דין גדול או איזה פוסק גדול, הודיעו לך שהספר החפץ חיים, הלכות לשון הרע, התבטל, ביטלו את הלכות לשון הרע, יושב איתי ומדבר. אמרתי לו, איפה, אדם ירא שמיים. אמרתי לו, איפה הספר החפץ חיים, מה קרה לו? אז קצת התבלבל, הוא ניסה להסביר לי בפלפול דאורייתא שבמקרה הזה יש מצווה לדבר לשון הרע. אבל... רגע, לדון את כולם לכף זכות? מה? לדון את כולם... אז קודם כל, זה צריך קצת לענות על זה ביישוב הדעת. זו שאלה לא פשוטה, מה שאמרת, זו שאלה לא פשוטה. אבל קודם כל, בואו לא נלך על המקרים הקשים, על המקרים הקשים, שבאמת יש שם צריך בירור בזה. אבל קודם כל, את האישה שלנו ודאי אנחנו צריכים לדון לכף זכות. את החבר שלנו ודאי אנחנו צריכים לדון לכף זכות. את עצמנו ודאי אנחנו צריכים לדון לכף זכות. בואו נתחיל מהמעגל הקרוב אלינו. מי שוודאי צריך לדון אותו לכף זכות, זה ודאי שצריך לדון לכף זכות. אז כל זה, מאיפה זה בא? למה קשה לקיים את זה? כי הדמים רועשים ורוקשים בתוכנו. זה נקרא הגבורות שהן רועשות וגועשות בתוכנו. וזה תמיד הולך בשתי נתיבים עיקריים. או כעס ומחלוקות או תאוות העולם הזה. רבנו אומר לנו פה, על ידי ישמע בזיונו ידום וישתוק, אדם זוכה לזכך את הדמים שלו, להפוך את כל להעלות את כל הגבורות לצד הקדושה, לתקן את הגבורות. נגיד את זה, אני חושב שקצת אנחנו צריכים זה, להזדרז, נגיד את זה רק לסיום, נגיד את זה לסיום. נגיד את זה לסיום, אבל בסדר, נראה אם נגיד את זה. יש, בפרשת השבוע שקראנו, פרשת חוקת, יש שם קושיה מאוד גדולה, קושיה מאוד גדולה. דרך אגב, רק לפני זה, הרבי מקומרנה בספר היכל הברכה אומר על פרשת פרה שמה שכתוב, אמרתי והחכם אוויר רחוקה ממני, אין הכוונה שאין לנו השגות והבנות וסודות בפרה אדומה. כלומר, זה לא נכון, יש לנו הרבה הבנות והרבה השגות והרבה ידיעת הסודות בפרה אדומה. רק בשתי בחינות, רק משה רבנו יודע את זה, רק צדיק האמת יודע בשתי בחינות סוד פרה אדומה. אבל עד השתי בחינות האלה יש לנו הרבה ידיעות בפרה אדומה. כך אומר הרבי מקומרנה, לכן יש מקום לעיין ולהתבונן עמוק בנקודת פרה אדומה. רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן שפרה אדומה זה כלליות הדינים. כלליות הדינים. עכשיו נתבונן לרגע בסדר של פרה אדומה. לקחו פרה אדומה, ואנחנו יודעים, לקחו אותה במקום מיוחד שמיועד לה בהר הזיתים, כנגד הקודש, כנגד ההיכל, בית המקדש, ומה היו עושים לפרה? שוחטים אותה ואחר כך שורפים אותה. כששורפים פרה, מה אנחנו מקבלים מהפרה? מה מוצר, תוצר של שריפה? איך זה נקרא? אפר. לכן התורה אומרת, ולקח מאפר הפרה. מאפר הפרה. וזה בסדר, הכל מסתדר. לקראת סוף פרשת פרה אדומה, אם מתבוננים טוב, ולמעשה גם הגמרא בחולין שואלת את השאלה הזאת, כתוב שמה, ולקח מאפר שריפת הפרה להטמא. שימו לב מה כתוב, לקח מאפר שריפת הפרה. לא כתוב מאפר הפרה, אלא מאפר השריפה. לכאורה, הגמרא שואלת, הרי דבר נשרף זה לא אפר, אפר זה חול. זה מין סוג של חול, מציאות של חול. אבל, ודבר נשרף זה אפר. ובאמת התורה בהתחלה קוראת לשריפה אפר. פתאום התורה קוראת לשריפה אפר. זה פלא גדול, איך זה הגיע לאפר? אמנם הגמרא בחולין כבר שואלת את השאלה הזאת, והגמרא מתרצת תירוץ על פי הפשט. הגמרא יש לה את השאלה הזאת, והגמרא גם מתרצת תירוץ על פי הפשט, מדוע קוראים לתוצאה. כיסוי אדם. נכון, בדיוק, למצוות כיסוי אדם. שלומדים מפה שאפשר לקיים מצוות כיסוי אדם גם באפר. ככה לומדת הגמרא.
אבל כתוב בספרים הקדושים שהרי כל דבר בגן אדם יש לו גם פנימיות. לכל מילה, לכל אות בתורה גם יש רמזים לנקודות יותר פנימיות. נתבונן קצת בנקודה הזאת. וזה דבר מאוד מעניין. מה המצב הראשוני? מה לקחנו? לקיים המצווה? פרה. אחרי ששרפנו אותם, איך התורה קוראת לזה בפעם הראשונה? אפר פרה. ואחר כך, אפר הפרה. שימו לב, פרה, אפר ואפר. כבר אנחנו שמים לב שיש פה משהו באותיות משותף לשלושת המצבים האלה. בשלושת המצבים האלה מה יש? פר. פר. פרה, אפר ואפר. בשלושתם יש את המילה פר. אומר הרבי מקומן, וזה כתוב אבל הרבה בספרים, בזוהר ובעוד ספרים קדושים, כתוב שאנחנו יודעים מה זה פר. פר זה נקרא פר דינים. פר דינים, למה זה דווקא פר דינים? זה גימטריה, 280. זה נקרא מנצפח, אותיות המנצפח. מה הכוונה, בהלכה למעשה, מה הכוונה, מה זה הפר דינים? הפר דינים, כתוב בזוהר הקדוש, זה כל הגבורות, כל הדינים שיש בעולם, זה נקרא פר, פר דינים. מה העבודה שלנו בעולם הזה? אחת העבודות הגדולות שלנו בעולם הזה, לתקן את הפר דינים. אומר הרבי מקומרנה, ופה נרמז סדר עליות בפרה אדומה, מה שרבנו אומר, שזה תיקון כלליות כל הדינים, במצוות פרה אדומה נרמז כל סדר עליות ותיקוני הפר דינים, הגבורות. בהתחלה, מה המצב הראשוני? פרה אדומה, אדום, דינים, גבורות. שימו לב, מה שולט פה? במצב של פרה אדומה, מה שולט על מה? הדין. הפר קודם בסדר האותיות, שבקבלה ידוע שזה מאוד חשוב, הפר שולט על ההי האחרונה של שם הוויה. פרה זה הפר שולט על ההי הוויה של שם האחרונה. מה המשמעות של הדבר? המשמעות של הדבר בתוכנו זה שהדינים שולטים עלינו, הגבורות שולטים עלינו. אז זה המצב של הכעסים, ההקפדות, התאוות של העולם הזה. אז אנחנו נקראים במדרגה שאנחנו עכשיו בפרה אדומה. כדי לתקן את זה, מה צריך לעשות? הרי אומר, לשחוט ולשרוף, לא רק לשרוף, קודם כל לשחוט ולשרוף. רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שהרי יש איסור עבר מן החי. אדם אסור לו לקחת איזה רגל של בהמה ולאכול את זה, אם הוא לא שחט אותה, נכון? עבר מן החי זה איסור אכילה. אומר רבנו דבר נורא מאוד. עד שהקדוש ברוך הוא לא שוחט את האדם היהודי, אסור לו לטעום מהמצוות שלו. למה? זה עבר מן החי, ככה רבנו אומר. צריך האדם לעבור שחיטה ושריפה, כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל לטעום מהמצוות של האיש היהודי. זה הלשון של רבנו, מהאיש הישראלי. למה? אז אומר רבי נתן, שאם אדם לא עובר את כל התיקונים האלה והבירורים האלה, כל המצוות שלו, מה זה? לשם ולתהילה ולגדולה בארץ. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, את המצוות האלה אני לא רוצה. לא רוצה לטעום את המצוות האלה. לכן אנחנו עוברים שחיטה, שריפה, ואת כל התיקונים האלה, ואז הקדוש ברוך הוא יכול לטעום מהמצוות שלנו. אז המצוות עולים לריח ניחוח של השם. אומר הרבי מקומרנה, ואז זכית לעלות ממדרגת פרה למדרגת אפר. מה זה מדרגת אפר? האלף, שזה האלף, זה הפלא העליון, זה האור האלוקי, זה האמונה, מאירים בתוך הפר דינים. זה ההמתקה הראשונה של הפרה. העלינו את הפרה, את הפר דינים, את הגבורות בתוכנו, העלינו את זה למדרגה של אפר. אפר פרה זה נקרא בכלליות התיקון הראשון. כשאדם זוכה למדרגת אפר פרה, הוא באמת נקרא עובד השם. עכשיו מדובר פה בצדיק, עובד השם. אבל בכל דבר ודבר תמיד צריך לעלות שני שלבים. זה כלל, צריך לעלות שני שלבים. השני שלבים הם נקראים יוסף ודוד. יוסף זה הצדיק. דוד זה התכלית והשלמות. מה זה התכלית והשלמות? במדרגת אפר פרה, אז האדם עובד את הקדוש ברוך הוא. אבל עדיין הוא מרגיש שיש פה מישהו שעובד את הקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש שתעני שלא עובד את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מדרגת אפר פרה. אמנם זה מדרגה של צדיקים, זה כבר נקרא בחינה של צדיקים, אבל זה לא התכלית ולא השלמות. צריך לעלות את האפר, לאן צריך לעלות את זה? לאפר הפרה. אפר הפרה, מה זה אפר הפרה? עין, אז אמרנו באלף, אלף מהירה ממתיקה את הפר, זה אור אמונה, אלוקות, אלף הפלא העליון. העין זה כל העין הפנים של התורה, זה סוד עתיקה, סתימה,
מהירים בתוך הפרדינים, וזה מדרגה דוד המלך. מדרגה דוד המלך זה הביטול השלם, זה המלך המשיח, שמלך המשיח יגלה את סוד האפר. לכן מה אנחנו אומרים? ונפשי כאפר לכל תהיה, שזה המדרגה של השלמות. וכשאדם הראשון חטא, על מה האדם הראשון התרחק? מעץ החיים וממדרגת גן עדן. הוא היה שם, והוא התרחק משם. כזה מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אפר אתה ואל אפר תשוב. אני מבטיח לך, זה לא עונש, זה הבטחה. הוא אמר לו, אני מבטיח לך שהמקום האמיתי שלך זה בסוד עתיקה, כי נשמות ישראל זה מסוד עתיקה, זה הביטול השלם לקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, עכשיו אתה יוצא לגלות של 6,000 שנה, אבל אני מבטיח לך, כי השורש והמקור האמיתי שלך זה אפר, ואל אפר תשוב. אז זה הסוד של ההמתקה השלמה, זה משיח בן דוד. אמרנו על זה, יש רמז בדבר. הרי במקומן אמר חלק הראשון, בחלק השני שמעתי את זה, אומר רמי קומרנה, שתי המדרגות האלה, שימו לב מה הם שתי המדרגות. זה נקרא המתקת הגבורות בשורשם. המדרגה הראשונה זה שהאדם זוכה להפוך את כל הכוחות הפנימיים שלו לעבודת השם. זה פרה לאפר. וזה מדרגת יוסף, או משיח בן יוסף. כי המשיח בן יוסף זה להעלות את הגבורות הנפולות אל הקדושה. ואז כל ההתלהבויות של הלב, כל הכוח, כל הפנימיות זה בעבודת השם. אבל עדיין מה חסר פה? השלמות של השגת הביטול. אז אפר פרה זה כנגד יוסף, כנגד משיח בן יוסף. אומר הרבי מקומן החידוש נפלא מאוד, אפר פרה גימטריה משיח בן יוסף, כי זה מרמז בדיוק על התיקון של זה. אנחנו צריכים להעלות את האפר פרה, לאן אנחנו צריכים להעלות את זה? לאפר, אפר פרה גימטריה כתר דוד. זה המשיח, זה בחינת משיח בן דוד. זה השלמות לזכות למדרגת הכתר. מדרגת הכתר, הכוונה היא שאדם יודע בשלמות פנימית, יש פה בעל הבית שמנהיג אותי, שמנהל אותי. ואם אני חכם, הקדוש ברוך הוא חכם, לא אני חכם. ואם אני גיבור, הקדוש ברוך הוא גיבור, לא אני גיבור. אני רק מגלה את מידותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה סוד מדרגת דוד המלך. אז זה מה שרבנו אומר, לעלות מפרה לאפר צריך לעבור שחיטה ושריפה. זה כל האיסורים וכל הדינים שעוברים עלינו, זה הכל כדי לעלות מפרה לאפר. אבל לעלות מאפר לאפר, שזה ממדרגת יוסף למדרגת דוד, זה הסוד שרק משה יודע. זה הצדיק האמת. רק צדיק האמת יודע איך להוליך את האנשים, את מי שמתקרב אליו, איך עולים מאפר לאפר. מדוע? כדי להגיע לביטול השלם, זה בכלל שכל אחר לגמרי. זה בכלל עם מהלך אחר לגמרי. ואין אדם עלי אדמות שיודע, אלא הצדיק האמת, יודע את הסוד הזה יכולים מאיפה לאפר, ממדרגת יוסף למדרגת דוד. ולפעמים הצדיק יודע שהאדם הזה יזכה לביטול ולענווה, דווקא אם הוא יתפוס אותו פה בצברון שלו, ככה יעשה לו ככה, יעזוב אותו ויפול לתוך ביצה מלוכלכת. ויפול לתוך ביצה ויתלכלך שם, אבל בתוך הביצה הזאת הוא ישיג את סוד הביטול. ולכן הצדיק לא מפחד לזרוק את הבן אדם לביצה, ולהתחיל להעביר אותו סיבובים, סיבובים, סיבובים בעולם הזה, כי ברגע שהגענו לרבנו, והאדם בא לאומן, ואמר תיקון הכללי, וידוי דברים, פרוטה לצדקה, אמר, דיבר עם השם, דיבר עם הצדיק, אמר לצדיק, הבטחת, תביא אותי לתיקון השלם. אתם יודעים מה שרבנו אמר באותו רגע? אל תדאג, אני אביא אותך לתיקון השלם. איך שאנחנו חוזרים לפה, צריך לדעת שכל מה שקורה לנו, זה הכל הדרכים של הצדיק. הדרכים של הצדיק זה בהתחלה לעלות אותנו מפרה לאפר, ואחר כך מאפר לאפר. והמאפר מאפר זה בכלל סוד, אף אחד לא יודע. פתאום האדם, כל העולם שלו מתהפך, ועובר ימינה, ועובר שמאלה, והוא בכלל לא מבין מה קורה איתו. הוא כבר אומר, אולי אפשר לבטל את הכרטיס לאומן, אני לא יודע, אפשר להפקיע את כל העולם של התיקולים, אפשר להפקיע את זה מראש, כזה כמו נדר, אפשר להתיר נדר מראש, כאילו לא הייתי מעולם, תן לי לחזור לשפיות שלי. אבל זה כבר לא יעזור. ברוך השם שזה לא יעזור כבר שוב דבר. אנחנו בתוך המהלך, בתוך המהלך של הצדיק. תמיד צריך לזכור, זה כל המהלך של הצדיק. אבינו אמר, אני רוצה לעשות אותו, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. כי הצדיק זה בחינת האפר. ועזב, זה בחינת סוד הנשמה של אדם הראשון לפני החטא. אפר אתה ולאפר אתה שוב. והצדיק הוא זה שמחזיר אותנו למדרגה הזאת. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לזה. אנחנו רוצים להגיד משהו לסיום. רוצים רק להגיד משהו לסיום. שתי מילים. יש. כולם רואים איזה מלחמה גדולה יש ואיזה... אולי גם לדבר קצת בקשר לראות מה עושים עם
כל אחד עם החשבון נפש שלו בקשר למציאות שנמצאים. אולי זה התעוררות לנקודה למה יש לנו. מה עושים? מה עושים? רואים כאלה דברים סביבנו, רואים כאלה תלולות. הלב כואב על עם ישראל. אולי הרב ייתן לנו איזה הנהגה, איזה עצה, איזה משהו לפעול. באמת, שזה באמת... זה קשור למה שרצינו להגיד. הדבר הראשון, מאוד חשוב מה שאמרת, הדבר הראשון זה, בעזרת השם שנזכה לקיים את מה שדיברנו, נשמע בזיינו דום ולשתוק, בין אדם לחברו ובין אדם למקום. זה עצמו מאוד מאוד נמתיק קדימים מעל עם ישראל שזוכים ללכת בדרך הזאת. ובכוח החברים, ובכוח הצדיק, תמיד להתחזק ביחד ללכת בדרך הזאת. זה דבר אחד. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר, דבר נוסף, שזה גם מאוד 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 חשוב. היום יש, וזה רק הולך ומתגבר, הקדוש ברוך הוא נותן צמא גדול מאוד בעולם. אני רוצה להגיד לכם משהו, מן הסתם אתם רואים את זה, אבל אני חושב שאנחנו מסתובבים הרבה ושומעים, יש, ברוך השם, יש צמאון גדול מאוד. עם ישראל צמא לדבר השם, ובפרט, בפרט, בפרט, לדבר הצדיק. היום, אז זה ממש רואים, זה דבר פלא. לא מדבר נשמות ישראל שום דבר, כמעט כלום. אם הם פותחים את התקשורת, זה רק משגעים להם את השכל. לא יודע, אני ברוך השם מן הסתם, רובכם כמעט לא רואים כלום בתקשורת, אני רק רוצה לספר לכם. הייתי לפני כמה ימים באיזשהו מקום, הייתה שם הטלוויזיה פתוחה, אז הקשבתי. רציתי להתחזק באמונה, לכן הקשבתי למה שהם מדברים. אני רוצה להגיד לכם, היום הטלוויזיה זה שידורים ממחלקה סגורה. יש איזה בית חולים כזה של חולים, ממש שידורים מתוך המחלקה הסגורה. ממש מסכנים, משוגעים לגמרי. זה שיגעון גמור מה שעולה שם. אז אין שם בעצם, אדם יהודי הוא לא טיפש. הוא מרגיש שבעצם חוץ מאבלים ושטויות אין שם שום דבר. עובדים עליו. מה? עובדים עליו, כן. והנשמות ישראל מרגישות את זה. אז זה הולך לפסיכולוג. הפסיכולוג היום, הפסיכולוגים והפסיכיאטרים פושטים את הרגל, הכוונה, כבר לא מפסיקים להאמין בהם, רואים שאין בהם תועלת. הם לא יכולים לעזור. לא יכולים לעזור. ומצד שני, רואים פלא גדול מאוד. דיבור אחד של רבנו, רואים דיבור של רבנו, זה ממש נס והתגלות הדבר הזה. אתה בא ליהודי, אתה אומר לו כמה דיבורים של רבנו, אתה ממש מחיה אותו באותו רגע. היום נשמות ישראל רק הולכים ומתגעגעים וכוספים יותר ויותר לשמוע את הדיבורים של רבנו. התקשורת יכולים לדבר כל היום נגד הדת, נגד החרדים, נגד הזה, הכל זה. אבל יהודי רוצה עזרה, יהודי רוצה שידברו לנשמה שלו. יהודי זה לא דבר טיפש, רוצה שידברו לנשמה שלו. והיום ברוך השם רואים שבדיבורים של רבנו זה הולך ומתפשט בעולם, וזה תהליך שאנחנו רק בתחילתו. עוד מעט אתם תראו, עוד מעט ירדפו אחרי חסיד ברסלב ברחוב, יתפסו אותו כמה חילונים, יגידו לו, תגיד איזה דיבור אחד של רבנו. זה רק הולך ו... כל ההנהגה. בהנהגה של הקדוש ברוך הוא יש פנימיות. והפנימיות היא שהקדוש ברוך הוא מביא עכשיו את כל עם ישראל לרבנו. לא בדינים. הוא מצמצם אותם בכאלה צמצומים שהם ירגישו, אני אספר לכם סיפור, בזה נסיים. כי כל מה שאנחנו אומרים זה לחזק, שתעזרו לנו לחזק את ההפצה, שכל אחד ייקח דיסקים או שיתרום, לא משנה. הכל מה שאנחנו רוצים זה רק דבר אחד, זה להפיץ את דבר רבנו בעם ישראל. כי זה ההמתקה וזה הגאולה, לקרב עוד יהודים, שיהיה אכפת לנו, שיהיה חשוב לנו מיהודים שלא יודעים עדיין מהדרך הזאת. ולפני כמה חודשים חזרנו מאומן, היינו בשדה תעופה בקייב. אז אתם יודעים, אנחנו חוזרים מאומן אחרי כמה ימים, היינו 4-5 ימים, כולנו מכירים את זה, איזה שמחה. התחלנו לרקוד שם, היו שם 5 חבר'ה, 4 או 5, לא זוכר, חילונים, שהסתכלו עלינו בשדה תעופה בקייב. הסתכלו, אחד מהחברים שהיה איתנו ניגש לדבר איתם. אז הם אמרו לו, תשמע, אנחנו לא מבינים מה קורה פה. אמרו להם, מה קשה לכם? אמרו לו ככה, אנחנו כמה חודשים חסכנו כסף לעשות טיול של כיף. זה טיול של כיף בגרמניה ובהולנד, באמסטרדם. עלה לנו 2,500 דולר. היינו 10 ימים בנסיעה הזאת. מה נגיד לך? נסיעה של כל יום יותר דיכאון מהיום הקודם. בכל מקום הרגשנו ששונאים אותנו, חושך, לא היה לנו שום חיות, שום ענה משום דבר. 2,500 דולר הוצאנו, אנחנו רואים אתכם, חזרתם עכשיו מאומן, איזה אור יש לכם על הפנים, איזה שמחה יש לכם.
אנחנו נסענו, אנחנו אמנו שהשמחה נמצאת באמסטרדם ובגרמניה. אנחנו רואים בכלל במקום שחשבנו רק משוגעים נוסעים. אתם חוזרים ככה. וככה הוא דיבר איתם. אמרתי, כשהוא חזר וסיפר לי את זה, אמרתי לו, תדע לך, בפעם הבאה, הם נוסעים לאומן, הם כבר לא ייסעו לאמסטרדם. בשבוע הבא יש נסיעה. בשבוע הבא, בעזרת השם, מי שרוצה להצטרף, יכול לברר, יש נסיעה לזה. אנחנו נוסעים ליום חמישי, איזה יום? עוד שבוע וחצי. יום חמישי, עוד שבוע וחצי. יחד עם מרכז שמיים, עם בני לנד, או מי שרוצה, יש נסיעה מאוד נחמדה. אבל בכל מקרה, מה שחשוב זה אנחנו צריכים לקבל על עצמנו לדעת, אין יותר חשוב מההפצה, להאיר את הדעת של רבנו בנשמות ישראל. ואני רוצה להגיד לכם, אתם לא יודעים, אתם נותנים דיסק, אתם לא יודעים מה קורה מזה. אבל תדעו לכם, זה לא דברים פשוטים, זה ממש, אנחנו שומעים. יש אנשים שכל החיים שלהם התהפכו מדיסק אחד שהם קיבלו. וזה זכות, מי שנתן לו את הדיסק, זה הזכות שלו. אתה הצלת נשמה לכל הדורות, כל מה שיצא ממנה, אתה קשור עם ההצלה שלה. לכן, לחזק את ההפצה, להאיר את דברי רבנו בעולם, זה ממש הגאולה. אין המתקה יותר גדולה מזה. העבודה הפרטית זה מה שדיברנו, והעבודה הכללית זה להפיץ את דבר רבנו בעולם. לכן, כל מי שיכול לחזק את זה, לקחת דיסקים להפצה, הוראת קבע, לקחת ספרים, מה שהוא יכול. זה ממש מצווה מאוד גדולה, תודה.